6 מ-5. נכון? אנחנו חדים. חדים, חדים. שק חד. טקוואן קוק ל-3. פשדוד אחרי אלק שוברוויץ'. הולוול. נותן ללימונד. גוט עולה, גוט מתפנה, זורק וקולע. גולן גוט. דאגלס לאליהו. גויאבה שלא נכנסת. גולן גוט מוציא את... גוט. הולוול. מעדיף את המסירה לוויטי. מוציא החוצה לגוט שצריך את השלשה הזו. גולן גוט. כבר עובר את רף ה-20. ג'ונסון, לא מדויק, גוט על הכדור החוזר. גוט, שלושה מהירה, וואו, גולן, גוט. אז נס ציונה מתאוששת לה יפה מההפסד הכואב לגלבוע גליל בשתי הערכות. מבחינתה של אשדוד, היא בדרך לעוד תבוסה. והיא צריכה לחשוב מה עושים בהמשך הדרך. היא בדרך לעוד תבוסה. והיא צריכה לחשוב מה עושים בהמשך הדרך. פיצ'ון, 1-4, פיצ'ון! אנד וואן!